Alan, no es Alan. Donc, vamos a ver. Hein. Más si te voy los ojos. A venir a hacer les champs. Bobo. Vamos a ver, es van a rotir a Hushiling. Ahora sí te la has otro. No, tapes, bhead. שש, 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 חכה רגע, עוד מעט יוצאים, עוד מעט. עוד מעט יוצאים, מה אתה בוכה? איפה צריך לטפס? למעלה, למטה, מה יש פה? נראה לי צריך לרדת למטה, לא? תפוס אותי, החמר. איזה כנפיים יש לך כבר, יא חושילין. יאללה, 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 מפה מה? הלאה. תעלה למעלה, תעלה. מה קרה? עכשיו, עכשיו אני אראה לך מה זה. תן לו. נו! איזה הדבר. בפנים תן לו אחת. מה קרה? מה קורה פה? אלו. שאלה מה עכשיו? תעלה, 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 תעלה. רגע, צריך לפוצץ את הדלת, לא? נו, בחייאת. שנייה, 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 אל תזוז, אל תזוז. איך נפצעת? מה קרה? בוא נראה מה שם. רגע, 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 תן לעלות, חכה שנייה. אני השליטה פה על הפנים. תן לו פה יריעה. תן לו פה יריעה. צריך לקפוץ בפנים. איך אני קופץ בפנים? מה קרה? בוא נראה מפה נראה לי אפשר. תפוס, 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 תפוס. בוא נראה מה יש שם, בוא, בוא. בוא, יעבול, בוא. בוא נרים לו את הגשר. הוא יכול ככה, יופ, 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 יופ. מה יש פה? זהו, זה בחוץ. אוקיי. חכה שנייה, מה יש בצד שני? פה סגור. מה יש פה חבית? אין חבית, אין עליים. יאללה, בוא. מה יש לו?
תעזוב אותו, תעזוב. עוד פעם אחר הזה. אני פצוע. תן לו יריה פה. תן לו יריה פה. יאללה. יאללה, בוא נצא בחוץ עכשיו. עכשיו אולי אפשר לעלות למעלה? הנה. בוא נפוצץ את החרטות האלה. בוא, איפה אתה? באמא שלך בוא כבר. תן לו שם. תן לו שמה. תן לו. איזה זווית, אחי. הופה. אתה מקצוען, אתה. תן פה עוד אחד. בול מים. נו. עוד זוויות. נו. תוריד! יופי! יש פה עוד אחד שם, תן לו. אי וואה, ומה זה אחר הזה פה? לא יודע מה זה. יאללה, בוא. תן קפיצה. לא, לא, איפה אתה הולך? רוצה שאני אעלה למעלה. בסדר, בוא נעלה למעלה. מה יש פה? תן לו עוד אחד. תן. יופי. יופי, טופי. יאללה, תפס, תפס אחי, תפס. נו, תפס, בחייאת. איווה. יאללה, תגיע לראש. באימא תגיע לראש. או, מה זה פה בפנים? אה, פה הייתי, לא? נו, תעשה משהו. מה יש לו? אחד תסביך. ידיו! אני צריך לקפוץ פה ל... אני צריך לרדת למטה? מה, מה, מה אתה רוצה לעשות? באמא שלך. רק תגיד לי. הנה, מסתכל לשם, הוא לא צריך לקפוץ לשם.
הנה המזוינת הזאת. תן לי פה. תן פה. תן פה אחת. מה הקטע הוא מפחד מהעיניים האלה? יאללה יאללה, קפוץ קפוץ. רגע, מה יש פה בפנים? שאלה אם מצליח ללכת לפה או לא? וואלה, איזה משחק הזוי זה, בואנה. לא, נראה לי סתם באתי לפה. מה יש פה אבל? מרפסת. חרטה. בואו, אין פה כלום, בואו. סתם באת. אולי צריך לפוצץ את החרטה הזה פה? תן לו פה. על מה הוא מסתכל? הנה, נראה לי צריך לעלות עם זה. אל תקפוץ, אל תקפוץ. עכשיו קפוץ. עכשיו קפוץ. בואנה, מזל שפיססתי את כל הזכוכיות מרחוק. איפה הייתי? הנה, הייתי שם. נו? מה עכשיו? זה עכשיו העבודה שלי. רגע, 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 הופה! דפוק. יאללה, עוד קפיצה. עוד קפיצה. נראה לי צריך לפתוח לו את השער שם. יופי. או, סאם, מכות קפיצות. זה פעסה. איי, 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 איך שונא את זה. פוף, יאללה, נו. פה נפלתי. בעזרת השם, אחי. בעזרת השם, אל תצא לטבע עכשיו. למה אתה צריך מההתחלה להתחיל הכל? יאללה, קפיצה האחרונה, אל תעשה פשלה. איזה מזל. קפיצה האחרונה. דוד דשך. צריך לפתוח לפה את השער. או, יודיו. בוא, יודיו. בוא, יודיו, בוא. צריך לקפוץ לפה. ועוד פעם קפיצות לראש של הבניין הזה. יאללה,
נמצא? נו באמת, כוס עמק. יאללה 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 תראה כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד, מה נגיד לך? כל הכבוד. אתה רוצה לטף אותך? לטוף אתה רוצה? הנה, פה צריך לקפוץ למעלה. יאללה. נו, מה נאמרת שם? איך הוא נאמר? מה יש לך מאוד דבר? בואנה זוויות פה, פיש! על הפן, על הפ... יאללה תראה את המפגרים האלה. תן לו. איזה זווית, אחי, לא רואים כלום. מת? אני לא רואה, אחי. מה עכשיו? עכשיו מה? צריך לקפוץ לאן? דודה. מה עכשיו? אני לא יודע אחי. זה מעצבן זה בונה, וואו. קח תנופה, קח. יאללה, תן גז. איזה דבק. אז בקיר. שקט, מה עכשיו? עוד קפיצות. יאללה, בוא, בחייאת. בוא זריז, בוא.
נקתיק, שמייקתיק, אחי, תראה איזה זווית של תמונה על הפנים. קפוץ. וואו, שמע הוא פשי. קפוץ כבר, כסימא שלך. בן זונה, לא מבין כלום, אבי. איפה הוא דפק לו את זה עכשיו? הוא לא דם מה? רגע, רגע, מה קרה? מה קרה? מה קרה? הגשר הזה, מה עכשיו? אין מצב, אחי, עף. רגע, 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 רגע. מה פה? אין פה כלום? בטח רק אני יכול לעבור. ו... צריך לעלות במדרגות. מה עכשיו? מה זה עושה? לא הבנתי. נראה לי פותח את הגשר. עכשיו אתה יכול לקפוץ? אני יכול לקפוץ מפה? לא, צריך להראה את כל החרא למטה עכשיו. נו באמת. יאללה. סתובב, סתובב, אימא שלך סתובב. שם, שם, צד שני, צד שני, צד שני, צד שני. שם, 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 שם. כסרח אותך. We are the actors.
מה, בוא נזעצת המאוחרת יש להם פה? וואו, צריך לשדריק את המשחק הזה דחוף. יופי, עכשיו צריך לקפוץ פה על הסלעים. קפוץ על הסלעים, תעלה! וואו, שמע, שליטה וזוויות, אחי, זה 0.00001 מתוך 10. אחד הגרועים. מה פה? מה הוא מצפה שאני אעשה? פליק לק, אחי. פה לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. הנה החור המזוין הזה, קוסמק. למעלה לעלות. זה בטח פותח את הגשר השני, הצד השני. מה זה נותן לי, אבל לא הבנתי. ו... וואו, פתחתי את שתי קשרים. מה אני אמור לעשות עם זה עכשיו? לא עושה אותי דביל, נעל אחותך. טוב, מה עכשיו? פתח לי את הקשרים, מה זה נתן לי? מה, אולי יכול לתת ריצה ולקפוץ שם? בואו נראה מה עושה. טוב, את זה נמשיך בהמשך, למה... אין לי עצבים לזה, באימא שלי אין לי עצבים.